הם מכנים את מאגרי העבודה במילים הבעיה והתופעה. למבקשי המקלט המגיעים מסודן דרך מצרים הם גורים מסתנני עבודה. הם מודאגים ממספר התושבים הציוניים המתגוררים באזור התחנה המרכזית, ואף מאוד מודאגים ממבקשי המקלט ערכו לו עלינו משירות צבאי באפריקה. פנינים שיצאו מפיהם של בכירי משטרת ישראל והעומד בראשה השר לביטחון פנים, בטקס הפתיחה של תחנת משטרה חדשה בגן לוינסקי בדרום תל אביב. בטבורה של עיר, העיר העברית הראשונה, ברחוב לוינסקי וברחובות הנושקים לו, הקרויים על שם סמלי ציונות מובהקים, הגדוד העברי ושיבת ציון, מתגוררים ישראלים ציונים מעטים בלבד. הנושא של המאגרים תופעה לא פשוטה, לא פשוטה, והיום אנחנו מדברים קרוב למספר של קרוב ל-1,000, 1,200 מאגרים מגבול מצרים, עוברים כל חודש ונכנסים לתחום מדינת ישראל. כמעט כולם הם מאגרי עבודה, אם לא כולם. הם באים לעבוד, להתפרנס, חלקם מנסים להתחמק גם משירות צבאי אצלם במדינות מאיפה שהם באו, אבל ברובם הגדול הם מאגרי עבודה. בשלב ראשון 74 שוטרים ולוחמים ופלוגת מג"ב נוספת, אבל בשלב שני כוח משימה גדול יותר, ייעודי יותר, שייתן מענה לצרכים האמיתיים של האזור הזה. אני חושב שאנחנו פתחנו את הצוהר, פתחנו את הכיוון, את הדלת להתמודדות עם הבעיה, עם התופעה. אחרי שקציני המשטרה, ראש העיר והשר נעמו, הגיע תורן של השוטרות להושיט מספריים מצופות זהב לחיתוך הסרט. הטלוויזיה החברתית מאחלת למשטרה ולמשרד לביטחון פנים כישלון בלכידת מאגרי עבודה ומבקשי מקלט וגירושם, ומייחלת כי יגיע היום ומיליוני השקלים שמוקצים להפעלת התחנה החדשה על 80 שוטריה יופנו לפעילות קליטה, חינוך, דיור נאות ויתרי עבודה, תוך מתן מעמד של פליטים לאותם מבקשי המקלט הנמלטים על נפשם, וכי יוקצו משאבים לעובדים הסוציאליים ולאנשי מקצוע אחרים לטיפול באנשים ולא לגירושם.